התחושה היא אחרת, כאילו גם עם הצוות, כאילו לא רק לעשות את המראטון, אלא גם ליהנות מהחוויה של כל השבוע הזאת, יותר בקלילות ובפתיחות. זה חוויה בלתי נשכחת, באמת שעושים את זה בגיבוש ובקבוצה יחסית צומצמת, אבל זה הכי כיף. לרוץ את המראטון זה הוכיח לי שאני יכולה להגיע למסוגלויות שלא חשבתי שאני יכולה לפני זה. גורם לי להאמין בעצמי יותר ולהכיר את עצמי בצורה יותר טובה. הרגע שאתה שם, זה תחושת סיפוק מטורפת. אפילו ניצחון קצת, אה? כן. כאילו זה לאו דווקא מיאמי, זה כל מה שזה מביא איתו ביחד. לפני מיאמי הייתי ילדה עצלנית ברמות. לא הייתי עושה כלום ולא היה לי מוטיבציה לכלום. ועד שהתחלתי באמת להתאמן, זה כזה הכניס לי מוטיבציה כאילו בעוד דברים אחרים. שלי היה קמפ של חודשיים חופש, אני נהנית שם. יש שם אימונים, ספורט, משחקים. שהדלקתי נר עם המנהל בחנוכה. כי בתחילת שנה לא הייתי כל כך ילדה טובה. היה לי מצב שהייתי למטה ושהתחלתי לעלות, הם הבינו שעברתי שינוי מטורף. בתוך 12 שנה שאני פה, בחיים לא הדלקתי נר בחנוכה. ולבוא ולשמוע ממנו שמגיע לי להדליק נר מול כולם, התרגשתי, כמו שלא התרגשתי בחיים. המקום הוא עובר לי זה החדר שלי. פינה שקטה מחוץ לכל הרעש מסביב. המקום האהוב עליי זה חדר אוכל, וגם בגלל האוכל כמובן, וגם בגלל שזה מקום שפוגשים אנשים מכל מיני קבוצות, או כל מיני סוגים שונים של צוות בחדר אוכל, שכאילו באמצע היום לא יצא לראות אם לא נמצאים בחדר אוכל. המקום האהוב עליי זה החדר של העוסית שלי, אוריה. זה מקום שאני מרגישה בטוחה בו, המקום שכאילו אני יכולה לסמוך עליו כל החיים. אני הגעתי לפנימיה בגיל 10, כיתה A. זוכר שבמנדון פתאום שמו במחשב איזה שירים, חיבו את האורות וכולם התחילו לרקוד כזה ולחגוג. כולם היו שם לפחות שנה, שנתיים. כאילו, ואני הגעתי חדש ואולי קיבלו אותי כמו שצריך, יפה כזה. הוציאו אותנו כזה, כיתה ו' והייתי בן 10 כזה. בהתחלה חשבתי שכולם נגדי כזה. אתה חושב מדריכים שונאים אותך, רוצים רק לעצמם אותך כאן. ואז אתה מתחיל להבין, לגדול. ואז אתה נהנה, אתה אוהב אותם, אתה סומך עליהם. אני בעיקר זוכרת פשוט כאילו שנכנסתי ומלא ילדים כאלה קטנים וכזה צוות שמאוד היה נוכח והיה שם. זה היה את הכלומות הכי מהירה שהייתה לי בחיים בכל מקום שהייתי בו. כי פשוט האנשים פה גורם לך להרגיש בנו שזה כמו בבית משפחה. עוד שנכנסתי ושקיבלה אותי מדריכה, וכאילו סתם דיברתי את החמש דקות כזה והייתה לי תחושה נוחה. ובשבילי זה היה כאילו רגע כאילו מדהים שכאילו ככה קיבלו אותי בברכה פה. זה נראה לי היה בכיתה ט' שלקחתי את הספורט לידיים וכושר וריצות ואימונים, ובתקופה הזאת ירדתי 20 קילו. זה מתפתח לאט לאט. תאמין שלא הכל קורה בבום, אתה צריך לעבוד קשה. זה העיקר בהתמדה. הייתי מאוד ביישנית. פחדתי לדבר. באשתי מכל דבר כזה. נגיד אם הייתי שוט במצב כזה, לא הייתי מדברת בחיים. למדתי להיות עם ביטחון, לדעת לדבר, ולהאמין שכאילו מי שאני זה טוב ולא להתבייש. אני, שהגעתי לפה, ציונים שהיו ברצפה. הייתי מקבלת 5, 10, 20. הצוות מאוד עזר לי. ומין בי, כי פה נתנו לך את ההרגשה שבאמת יהיה מי שיעזור לך. כאילו, אם את צריכה עזרה, אז את לא לבד. הבגרות שלי בהיסטוריה זה היה מציון של 5 ל-97 סופי. אז כאילו, גם טוב. פה לימדו אותי לתת כבוד
למי שבא בשבילי ועוזר בשבילי ונותן הכל בשבילי, ולהגיד תודה בחיים לא הייתי אומרת, כמו שפה למדתי. לא משנה מה בחיים שאני ארצה לעשות, אם יש לי מספיק כוח רצון, אני אגיע לזה, וזה משהו שלמדתי באמת פה, כאילו. לפני נגיד בגרויות לא עשיתי, לא רציתי, כי חשבתי שאני לא אצליח, חשבתי שזה רחוק ממני, או בין אם זה גם היה, כאילו, אמרתי כאילו, מה אני כאילו אעשה עכשיו 21, כאילו, לא יודעת, זה אפילו לא, במחשבה כאילו, זה הרגיש לי רחוק מדי. אבל כאילו פה אומרים לך, פשוט אומרים לך, תתחילי, צעד. ואז כאילו, פתאום גם, פתאום יש לך עוד כוחות עם זה שאת מתחילה. לא מפסיק, אתה זולה ביותר אני מחפש. מי אתה עובד, על מי? יאללה, מנחם, וואלה, מצאתי פה דין מטורף, בוא נוטס. תראה איזה זול. מה זה, המחיר, אחי? כן. וואה, שמע, נראה טוב, אחי. זול, תשים? תשים, אחי? שמע, תשים? אפשר למצוא יותר זול. מה יותר זול? מה, אתה מסתלבט עליי? שנינו הולכים למכינת אלישה, שזה מכינה ישיבתית כזאת. אני שנה הבאה עושה שירות לאומי במשרד הממשלה. אני שנה הבאה מתגייסת לחיל האוויר, שהוא מין פרויקט של תכלס, שזה חיל הטכני. אני מתגייסת, אני הולכת להיות מנהלת רשת בקריה. אני הולכת למכינת שחר ניצן. אני הולכת לרווח הצבא, שהיא מכינה בערבה. זה גם משהו נגיד שהפנימיה דחפה אותי, נגיד מכינה, או דוחפים פה. מאוד. אם לא הייתי בפנימיה, בחיים לא הייתי חושבת על לעשות מכינה. הם מאמינים שאתה יכול לפתח את עצמך בשנה הזאת. היא אחרי הצבא, אין לך זמן, יש לך אוניברסיטה, יש לך משפחה, ויש לך עוד אלף ואחד דברים, ואין לך זמן לפתח את עצמך. שיגייסו אותי נובמבר. אורותים דייסתי נובמבר. אבל אני לא מוכן, מה, שקט קטן אני. שאני לא אצליח להתחבר לאנשים כמו שהתחברתי מהר פה בפנימיה. שאולי יהיה רגעים שכאילו אני ארגיש שאני לבד, אבל אני יודעת שהפנימיה באמת תמיד תהיה איתי. אתם כמו החיים שלי, זה להיפרד מה... זה אני יכולה לראות אותנו. אני אגור איתך, זה אחרת. הכלים שכאילו קיבלנו פה, אני מאמין, זה התמדה. יכולת להצליח, תמיד להישען על מישהו, ותמיד שלך את המישהו הקרוב הזה לסמוך עליו ולדבר איתו ולפנות אליו. וחברות, שזה הדבר בין החשובים בחיים שיש. אני חושבת שקיבלנו פה המון כלים לעצמאות, אם זה אפילו בלחבס לעצמנו את הבגדים, לארגן לעצמנו לוז. להאמין בעצמך כזה, בין אם זה בגרויות לא חשבתי שבכך אני אעשה אותם, ועוד דברים, וכאילו באמת להיות מודעת ליכולות שלי, כאילו לפעמים אנחנו... אנחנו לא חושבים שאנחנו יכולים לעשות דברים, אז לא יודעת, יותר להגיד, יש לך את זה, ואם יש לך את זה, אז את יכולה לעשות את זה, כן. כל מה שאתה עושה כזה, לעשות עד הסוף, מכל הלב. גם אם זה לפעמים לא טוב לך, לא כיף לך, וזה, תן את המאה אחוז שלך, מה שיקרה כבר יקרה, אבל אתה תהנה מהרגע, ותעשה את הכי טוב שלך. אחד הכלים היותר חשובים שאני קיבלתי פה, זה החשיבות של העתיד. וכמה שיותר תשקיע עכשיו, ככה בעתיד יהיה לך יותר טוב. אבל קיבלנו גם אחלה כלים. וואו, איזה שאלה. אמא וילדים, משפחה וילדים. וואלה, זה בוגר סיירת ככה. משפחה, ילדים, מאושרים. אני בעזרת השם רוצה להיות נשואה עד אז. מה, אני בת 28. גם עם ילד אחד. כן, אני רוצה כמובן משפחה. להגיע למקום שאני כאילו עובדת על החלומות שלי ומגשימה אותם כזה. שלושה ילדים, ארבעה ילדים, כמה שהשם ירצה. שיהיה לי אישה טובה. אתה בוחר לעשות את זה. בסדר. אילו, גם. את אותם כלים שקיבלתי פה בפנימיה, אני אתן את הכלים שלי לילדים שלי. שיהיה רק אליהם טוב. גם אם הם נופלים, אני אבוא וירים אותם, יעזור להם לקום עם כל מצב שהם נמצאים. מאחלת לעצמי שיהיה לי שאני תמיד אשב גבוה ושאני אצליח בכל המטרות שאני אציב לעצמי בדרך. להיות תמיד מאושרת וחיובית. ולהצליח בזה. אני מאחלת לעצמי להגשים את כל החלומות שיש לי. להגיע באמת רחוק
להגיע לכל המטרות והיעדים שאני מציבה לעצמי. להתפתח מבחינה כלכלית הרבה, כדי שהמשפחה שלי תוכל לבקש כל מה שתרצה ותקבל אותה. גם תמיד כאילו לשמור על מין שמחה כזאת. תמיד כאילו לשמור על כאילו מין כזה, לא יודעת אם שמחה כמו אופטימיות כזאת. משפחה, ילדים, מאושרים. והם שמחים כזה, שאוהבים את החיים, אוהבים את הלחיות, אוהבים את הביחד. רוצים גם להתגייס. זה עובר מהר ברמות. כאילו לפני שנייה הייתי ב... לא יודעת, בכיתה ו'. אז באמת לנצל כל רגע פה עם החברים שלכם, עם המדריכות שלכם. שיהיינו מכל דבר קטן. גם זה לעשות תורנות אוכל, שיהיה כיף, שימו שירים ככה וזה, יהיה מצחיק. אם הייתי מדריך של סתיו לפני 8 שנים כזה, הייתי אומר לו, שומע, כאילו, כולם פה לטובתך, הם תמיכו כמו שאתה צריך, אין לך מה לדאוג, אין לך מה להתווכח, אפשר ליפול, הכל טוב, תמיד תדע שיש לך גב. משפחה זה הדבר שהכי קרוב לבן אדם, זה החיבור הכי קרוב שיש. ושיש את זה עם אנשים שהם לא אחים ואחיות בדם, וכאילו מרגישים איתם את ההרגשה הזאת, אז זה דבר משמעותי. תודה על האמון. תודה על הבית. תודה על המדריכים. תודה על הביחד. תודה על זה שהייתם שם. תודה על החוויות. תודה על הכל. טיסה, טיסה. הוא מחבק אותי עם יד אחת, הוא לא אוהב אותי, באמת. אבל איך, איך אני אעשה? הנה, הנה, הנה. ילדים יקרים, חלומו של כל מנהל, חלומם של כל צוות, זה באמת ילדים שמתפתחים ומבינים את המקום שבו הם נמצאים. וגדלים כל כך יפה כפי שגדלתם. היום, כשאתם יוצאים לדרך חדשה, לדרך כל כך מיוחדת, אנחנו רגועים. אבל חשוב לנו שתדעו שהיינו שם אז, אנחנו כאן איתכם היום ונהיה שם לתמיד.